הייטק זה עולם מסובך. ובאמת יצרנו כאן תוכנית לימודים מבריקה ומדויקת, שבאמת עונה על הצרכים ויכולה לסייע לבוגרים להשתלב בתחום בצורה מאוד טובה, ולא רק להשתלב, אלא גם להצליח ולסגשג בו בעזרת הכלים שתלמדו כאן, ולהגיע לתפקידים בכירים, כי שם נמצא באמת גם העניין, גם האתגר, וכן, גם הכסף. ולשם צריך לכוון. אנחנו מאפשרים לסטודנטים שלנו לסיים שני תארים. בתוך 4 שנים הם יסיימו תואר ראשון במדעי המחשב ותואר שני במנהל עסקים. השילוב ביניהם יאפשר להביא ערך משמעותי מאוד לארגונים שלהם וללקוחות שלהם. אנחנו מדברים פה על תואר פרקטי, תואר יישומי. הצד היישומי, המעשי, לא רק בכתיבת קוד, אלא גם בביזנס, גם ביזמות, הוא חלק מאוד חשוב. והקריירה האקדמית אונו משקיעה המון משאבים בתואר הזה כדי להכניס את הצד היזמי, בין קורסים ליזמות ומפגש עם יזמים, כדי ללמד את הסטודנטים גם איך התעשייה עובדת וגם איך להיכנס לתעשייה הזאת בצורה הכי אפקטיבית האפשרית. אנחנו מחוברים לשטח, אנחנו יודעים מה קורה בעולם היזמות ועולם המחשבים, ואנחנו מביאים את הידע הזה מהשטח אל תוך התוכנית. כל סטודנט ילמד 2 התמחויות במהלך התואר. התמחות ביזמות, תלמד כבר מהשנה הראשונה, ילוו אותם מנטורים מהתעשייה ומהאקדמיה. בנוסף, התמחות בסייבר, אבטחת מידע, שבה סטודנטים ילמדו כלים מהמתקדמים ביותר, על מנת לדעת איך מפתחים מערכת מידע מורכבת, שיכולה להשתלב בכל מגוון התעשיות. זה יכול להיות תעשיית התרופות, זה יכול להיות תעשיית המכוניות, זה יכול להיות תעשיית הבנייה. בכל מגוון התעשיות הקיימות, ניתן לשלב טכנולוגיות כאלה שילמדו בתואר הראשון. המרצים שלנו הם שילוב מאוד מיוחד של 3 אלמנטים שמקרוניים מאוד. אחד, מצוינות אקדמית. אנחנו נמצאים בפקולטה למנהל עסקים במקום 4 בארץ בכמות ואיכות המחקר. דבר שני, אנחנו מכוונים לאקדמיה יישומית. ודבר שלישי, המרצים שלנו הם שחקני נשמה. הם אוהבים את מה שהם עושים והם מרצים כדי להשפיע ולשנות את הסטודנטים ולהביא אותם לרמה גבוהה ביותר. כשאני עובד בהייטק, לא מצפים ממני רק לכתוב קוד. מתכנתים, ישראלים, מפתחים, אמורים להיות הרבה יותר טובים ממישהו שכותב קוד. אתה גם אמור להבין את הביזנס, את העסק, מה מייצר כסף, מה לא מייצר כסף. ואני שמח שבקריירה האקדמית אונו יש את ההבנה הזאת, שלימודי מדעי המחשב הם לא רק מדעי המחשב, הם גם מעבר למדעי המחשב. אנחנו פתוחים בפני כל סטודנט שרוצה ללמוד את הנושאים הטכנולוגיים הללו, ויש לו תשוקה לנושאים הללו, הוא רוצה להשתלב בתעשייה הזאת שנקראת תעשיית ההייטק, להיות חלק מעיצוב העתיד של המדינה ושל האנושות. כי העתיד שלנו הוא עתיד מרתק.